אנחנו כאן נרסים לבוקר. רגע, אין זה שעה? שש בבוקר. יש לי פשוט שעון. פילי, היי! ג'ייד, וואי! פילי, את שמחה? שמחה שלי? את שמחה? אתם שמחים? אתם חכמים, יפים ומתוקים. אנחנו עושים סרטון לבוקר שבו אנחנו משתגעים בשש בבוקר. אוי, הם משחקים יפה. זה גם, זה לא רק משתגעים בבוקר, זה טובי שבט והנדריקס בגיל ההתבגרות. כן, זה טובי שבט והנדריקס בגיל ההתבגרות. אתם התגעגעתם לזה? המון זמן לא עשיתי. ואם אתם שואלים למה הקול שלי ככה, זה כי ככה אני מדבר. לא נשמע יפה, פילי? נכון, זה יופי! מתוקה! אני מאוד בך! אני אוהב אותך! אני אוהב אתכם! הנדריקס, ג'ייד! בואו נעשה משהו! אז אנחנו עושים סרטון מעניין! אתם משחקים יפה! בכללי. עכשיו, פילי, ארסי, מתוקה, למרות שאת לא, את יכולה לנשוך אותי, הנשיכות שלך נעימות. אני זוכרת הפעם הזאת שנשכת לי את היד, זה היה כזה נעים, עוד ולא התכוונת, ואני הרגשתי את זה וזה היה ממש נעים. זה כל כך נעים. ביי איתמי, תנשכי אותי, ג'ייד תנשכי אותי, הנדריקס תנשך אותי, ארסי, מתוקה, מתוקים, אני עושה מתוקה.
שזה נלקק וזהו. מה נורא בזה? זה בריא. אני לא מבין למה עשו. זה נורא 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 בריא. יש בזה מלא בריאות ומלא מזל טוב. נכון, פילי? אני חושב את זה בזה. או, מתוקה נבחה. מה יש? מה יש? אני רוצה שכולם יראו את הקידוש שלה. כל הקידוש שלו. קדושות, כן, קדושות, קידוש זה משהו אחר שאסור להראות ביוטיוב. אם אתם שואלים מה זה, לא נראה לי מותר להגיד. אני אתן לכם רמז, זה משהו חום כזה, חום שכלבים עושים. ויש גם קידוש צהוב, שזה משהו צהוב נוזלי שכלבים עושים. טוב, אולי, לא רגע, לא, לא ביי. אני רוצה שתראו את הכלבים המהממים שלי. הנדריקס, אתה מחפש אוכל? You looking for food? אתה רוצה אוכל? You want food? You want food?